חמש שעות טיסה, שבו הילדים הקטנטנים האלה, ממש אוטוטו, כבר יהיו ישראלים. חמש שעות טיסה שמחזירים אחים ואחיות הביתה לישראל. היינו עכשיו יום וחצי באתיופיה, החל מהתפילה אתמול בבוקר, במרכז הקהילתי בגונדר. תפילה מרגשת. ושיא השיאים, בשעות האחרונות, להיות ביחד עם העולים, שזו עלייה מדהימה. זו עלייה שהאנשים היקרים האלה המתינו מעל 10 שנים לאיחוד עם המשפחה שלהם. הדמעות, הרגש. יש פה איחוד משפחות ממש. To the new Olim who are here today, we want to say, יהי שלום וחלק שלווה בארמותייך. May there be peace in your new homes here in Israel and prosperity in all of your gates. We welcome you, we love you, and we wish you all the best, and we will be with you through your entire journey here. Thank you all.